שלום לכם. ישנה אמרה חסידית שצריך לחיות עם הזמן. אז ידוע הפירוש של אדמו"ר הזקן שאומר שלחיות עם הזמן זה לחיות עם פרשת השבוע. זה הרעיון נפלא, הרעיון חשוב, באמת משהו. אבל בכל זאת אני רוצה לדבר על המובן פשוט יותר של האמרה הזאת, בסיסי יותר. לחיות עם הזמן, זה פשוט לחיות עם מה שקורה בזמן. קורים, כל הזמן קורים דברים בזמן. יש דברים שבלוח השנה, בלוח השנה היהודי. יש דברים שקורים באופן פרטי לאדם. יש דברים שקורים באופן כללי. אנחנו חיים עם הרבה דברים. אז לכאורה, למה צריך להגיד את זה שיש לחיות עם הזמן? אנחנו חיים. אבל המציאות היא שיש דברים שהם, הדברים שחיים, חיים איתם, הם על יותר ממישור אחד. ולכן יכול להיות שאדם יחיה במישור אחד. הוא לא ישים לב שקורים דברים גם במישור אחר של החיים. לכן צריך, אדמו"ר הזקן אומר, שמי שחי בו, עולם הזה, בענייני עולם הזה, צריך להגיד לו שצריך לחיות עם פרשת השבוע, למשל. יש גם, יש על אופן אחר, יש תלמיד חכם, שיושב ולומד, אולי אפילו חסיד, שיושב ולומד מאמר חסידות, וצריך להגיד לו שיש מלחמה בארץ, וצריך לחיות עם הזמן. במובן מסוים אפשר לומר, שזו התכלית של האדם, שמכך יורד האדם, ירד האדם לעולם הזה, להסתובב בעולם, כדי לאחד, לחבר את כל הדברים שקורים לו מסביבו. לאו דווקא שהוא מתכוון לאחד, לייחד, אלא בעצם זה שהוא, שאותו אדם, חושב על זה, חווה את זה וכל זה, וחי גם כאן וגם כאן. אותו אדם אחד. ובזה הוא מחבר את הדברים, מייחד אותם. וזה, אולי בשביל זה האדם בא לעולם. כי החיבור של הדברים, של הניגודים, של המישורים השונים, של הדברים שהם לכאורה הפך גמור, לחבר אותם, באדם אחד, בחוויה אחת, זה אולי, זה תיקון העולם, שמכיר את הדברים. הזמן הזה הוא זמן של מלחמה. ויש אנשים שחיים יותר בתוך המלחמה. ואף על פי כן, צריך להגיד לו, צריך להגיד, שצריך לחיות עם הזמן, כי הנה מגיע יוטט כסלב, בימים האלה מגיע יוטט כסלב, וזה שנה יהיה אחרת, זה לא יהיה יוטט כסלב רגיל, זה יהיה יוטט כסלב מלחמתי כזה. ומצד שני, אולי יותר חשוב לדבר על זה, הימים האלה של יוטט כסלב, הם לא יהיו מלחמה רגילה, מלחמה סתם, של חשבן של א' כסלב, זה יהיו מלחמה, זאת תהיה מלחמה חסידותית. משום שהיא, זה קורה ביחד, זה עכשיו יוצאת כסלב. וצריך לחיות את זה. אז נגיד משהו, באמת על הצד הזה, איך, על החיבור הזה של לחיות במצב כזה, של חיצוניות כזו, של מלחמה, חיצוניות כל כך רועשת, כל כך סוחפת, ויחד עם זה, לחיות גם את יוטט כסלב. יוטט כסלב, אומר סורת של חב"ד, יוטט כסלב זה ראש השנה לחסידות. ראש השנה, כמו ראש השנה הכללי, זה הראש של השנה,
הראש של הזמן החדש, הראש של החיים החדשים שיבואו עכשיו של השנה. הלידה של השנה החדשה. ותת כסלב זה ראש השנה של החסידות. וזה לא חופף לגמרי לראש השנה הכללי. מדוע? משום שהחסידות במהותה היא, כפי שנאמר, היא פנימיות. היא מישור פנימי של כל דבר. זאת אומרת, זה לא פנימיות של רק של דבר מסוים. אלא החסידות בכלל היא מישור שהוא פנימי לכל דבר. ולכן הוא יכול, הוא חי במובן מסוים, בנפרד למישור של החיים הרגילים. תמיד. תמיד יש חיים, יש פנימיות, יש חיים פנימיים יותר. וזה העניין של חסידות. כפי שמבאר הרבי, במאמרו הידוע, עניינה של תורת החסידות, שנאמר אגב, ביוטט כסלב. במאמר הזה הוא אומר, בקיצור, בתמצית גדולה גדולה, סליחה על כל מי שמכיר את המאמר, הוא אומר שחסידות זה פנימיות. לא רק פנימיות, לפנימיות של פנימיות. דוגמה, גוף האדם, גוף האדם ונפש האדם, הגוף הוא חיצוניות, הנפש היא פנימיות, היא החיות שיש בגוף. ויש פנימיות לפנימיות, שזו המשמעות שיש בה, המשמעות שיש בחיים, בחיות. הפנימיות זה הטעם שיש בחיים. הטעם הן במובן של סיבה, והן במובן של העונג. הטעם, העונג שיש בחיים, שיש בחיים האלה. החיים הפנימיים הם הטעם, הם העונג של החיים החיצוניים יותר. וזה עניינה של תורת החסידות בכלל. בזמן הזה, מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? אז בדרך כלל, מה שעושים, מגיע יוטט כסלב, אז מתוועדים. התוועדות זה באמת המקום, האופן שבו יש לחוות, יש לחיות את יוטט כסלב. יושבים חברים, חסידים, יושבים ביחד, שותים קצת, מנגנים, מדברים קצת, לא כל כך משנה מה, אבל חיים חסידות. השנה מי שלא יכול, כל מיני סיבות, פנימיות, חיצוניות, אבל בכל זאת, מה אפשר לעשות בכל זאת, כדי לחבר את הפנימיות והחיצוניות, לחבר את יוטט כסלב, מה שיש, לא משנה מה. מה יש בכל זאת לעשות? הייתי אומר ככה, קודם כל, מי שיכול, מי שיודע, שילמד, יקרא, מאמר חסידות, שיחה, סיפור, משהו. המושגים, המילים בעצמם, בעצמם כבר ימשכו אותו באיזשהו אופן פנימה. גם אם הוא לא ירגיש את אותה חוויה, אבל זה כבר משהו, זה משהו. כן, ואמרנו כל העניין של ראש השנה עושה סימנים בראש השנה. הסימן הוא לא חייב להיות הדבר בעצמו, אבל הוא איזשהו אזכור, ציון, סימן כזה. אחר כך במשך השנה שתבוא עלינו, השנה החסידותית הבאה שתבוא עלינו, אז יש שם סימנים שאפשר ללכת, יש כאן סימן כזה, סימן כזה. אני הולך לשם, על פי הסימנים אני הולך, ואז אני יכול באמת בעזרת השם, שנגיע לזה לחוות ולחיות באמת את החיים החסידותיים. לכן אפילו מילים, אפילו מאמר שקוראים, כמה מילים של חסידות, תפילה אחת ששמים קצת יותר לב לפנימיות, למשמעות פנימית של הדברים. זה כבר משהו. אבל אמת שעכשיו, בזמן הזה, אפשר גם לא צריך את כל זה. כשאנשים חיים, במיוחד, אני מניח שחלק מכם, חיים ב, ב,
סוג של מסירות נפש, של גוף, של נפש, מסירות נפש על חיים של יהודים, חיים ממש של יהודים. ויכולים יחד עם זה להיכנס קצת, זה סימן לפנימיות, לטעם של הדברים, באופן שהחסידות מובילה אותנו, לפנימיות הזו שהחסידות מובילה אותנו, שזה גם כן סוג של מסירות נפש, להיכנס אל הפנימיות, זה גם כן סוג של מסירות נפש. וכמו שאמרנו, דברים נפגשים שחיים עם הזמן, מסירות נפש בפועל, מסירות נפש פנימית שבכוח, נפגשים ביחד, אז אני יכול רק לקנא במי שיש לו יוצאת כסלב כזה. אז באמת שיהיה לכם, איך אנחנו אומרים חסידים, שיהיה שנה טובה, לשנה טובה, לתורת החסידות, בתורת החסידות, ובדרכי החסידים. שנה טובה, שנה מתוקה, שנה פנימית, שנה פנימי, שנה של פנימיות וחיצוניות ביחד, שהכל יתחבר בגאולה אישית, בגאולה כללית, כולנו בעזרת השם.